שלום, קוראים לי גיא. אני מורה היום, אבל לא תמיד הייתי מורה. בעבר עבדתי בבנק. בנק, אתם יודעים, זה מקום שמתעסק עם כסף. מה זה קשור אלינו? כסף קשור לכל אחד מאיתנו. יש אנשים שיודעים להתנהל נכון, לחסוך, לחלום חלומות ולראות שיש להם את הדרך להגשים אותם. והם גם מצליחים, ומתקדמים, ומגשימים. לעומת זאת, יש אנשים אחרים שלא מצליחים. הם חולמים חלומות כשהם לא מתכוננים אליהם כמו שצריך. אין להם את הכסף שהם צריכים עכשיו, והם חולמים שיש להם אותו. בסוף הם נתקעים. לפעמים זה גם מגיע למקומות לא טובים. תראו, אנחנו אנשים שונים. כל אחד אוהב דברים אחרים, כל אחד יש לו תחביבים אחרים. אבל יש כמה דברים שקשורים לכל אחד מאיתנו, בין אם נרצה ובין אם לא. אחד הדברים האלה קשור לכסף. מאיפה נוצר כסף? למה, איך עובד בנק? מה זה תלוש משכורת? מה הזכויות שלכם? מה החובות שלכם? כל הדברים האלה זה צידה לדרך שאפשר לקחת היום כשאנחנו תלמידים. וזה משהו שישמש אותנו גם היום כתלמידים, כי אנחנו לפעמים הולכים לעבוד, וגם אחרי בית ספר, לחיים, נרצה לפתוח עסק, נקבל תלוש משכורת, נרצה להבין מה כתוב שם. כל הדברים הללו רלוונטיים לכל אחד מאיתנו, בין אם נרצה ובין אם לא. קוראים לי גיא, אני מזמין אתכם למסע למידה, מסע על הכסף, איך הוא נוצר, למה הוא חשוב לנו, מה אנחנו יכולים לעשות איתו, איך בונים חובות טובים ואיך בורחים מחובות שהם לא טובים. מזמין אתכם, יהיה כיף, יהיה מעניין, ניפגש.